שלום לכולם, כאן אקס פניקס, והיום אני אראה לכם גיים מוד חדש מגניב בהייב שקוראים לו Cowboys and Indians. מה עושים בזה? בואו אני אסביר קצת. אוקיי, נפתח גם את החוקים. אוקיי, קודם כל עדיף לשחק כאילו עם חברים, זה יותר כיף ויותר מומלץ. אין לי פה היום את החברים שלי, אז היום לבד. מה אני יכול לעשות? בואו נראה. נתחיל בזה שאתה צריך... לא, נתחיל, יש שתי קבוצות. יש את הקאובויז, יש את האינדיאנס. מה המטרה פה? לחטוף לכל אחד לשני את המלך. עכשיו, לכל אחד יש מלך בצבע שונה, אחד צבע צהוב ואחד צבע אדום. מה שמיוחד פה זה גם המפות שאפשר לבחור, /V1 אני רוצה. מה עוד אפשר? אפשר לחטוף את המלך. הנעליים שלנו הם יהיו צבועות בצבע ואדום או צהוב לפי מה שקיבלנו, וככה זה מגניב כזה, אני לא יודע, זה ממש כיף, ממכר, ממליץ. עוד רגע נתחיל, עוד שיבואו עוד כמה. אני בינתיים יעצור את זה, לא רוצה להפריע /לשעמם. אוקיי, וחזרנו. טוב, בואו נראה. אנחנו הפעם הקבוצה של אדומים, רואים, יש פה נעליים אדומות. יש לי פה חרב מעץ, קשת מעץ כרגיל. יש פה 5 חצים, וכל פעם שאתה הורג מישהו אתה מקבל. הנה הקבוצה היריבה שלנו, שם על הגדר. אני עכשיו הולך לחטוף את המלך. יש לי פה כמה דברים, יש לי ספידאסט, יש לי בלתי נראה, ויש לי את זה. חומה. אני עומד להרוג אותו. עכשיו זה משחק עם הרבה מאוד סבלנות. אתה צריך לדעת איך לתקוף ואיך להשיג את הדברים שאתה צריך. אני אעשה רק נקודה אחת כדי לא לעצבן אתכם. בואו נראה. אני אעלה על הגשר. נעשה ספידאסט מיד אחרי שעבור את הגשר. גנבו לנו את המלך, שיט. שיט. ספידאסט. מהר. ואינבידואל, לא רואים אותי? אוקיי. 1-1. מגניב. אל תיגע בו יא מניאק. תביא, המלך שלהם, שיט. כמעט. אוקיי, וכאן הגענו לסיומו, אני אשלח את ה-IP. אני מבקש סאב, לייק, כרגיל. ותודה שצפיתם בי, אז יאללה ביי.